כל הקורבנות התנהגו אותו דבר לפני. אורזים תיק, כאילו הם יוצאים לחופשה. משמידים את התמונות שלהם. כולם התנהגו מוזר, כאילו הם מסטולים. מוריס? מה יש לך? אסור לך להיות פה. אנחנו חוסמים את כל הגישות לנאות תמר. בן אדם חצי התאדה. לא נראה לי שזה מוקש בכלל. מימי? דיקלה. ארץ המנזרים, שהם פה חושבים שהיה מדבר וגן עליהם. מה שגורם לאנשים להתפוצץ. זה לא מוקשים, זה באוויר. אני צריכה שנעבוד ביחד. מה את רוצה, שאני אחזיק לך את היד? כל הבלגן התחיל שאת הגעת. איך אתה תמיד מגיע לפני שהם מתפוצצים? איך את יודעת? אם אנחנו נגיע למתפוצץ הבא מספיק זמן לפני, אנחנו נצליח להבין איך זה עובד. זה בא רק לאנשים שחיים לבד. זה לא עונש. זה מתנה. מתנה לאנשים שאין להם אף אחד. אולי תשים על עצמך משהו? בבקשה. שצריך לצאת. גח לי להיות מפוצצות אנשים. משקרת לי או לעצמך? אני אף פעם לא משקרת. משהו בבנות האלה הלחיץ אותי. משהו בחיבור ביניהם. תזדייני! מבט. באתי להציל אותך, יא סתומה.